את כל צורות המחמד. אז בואו נציג אותן. כן, בואו נציג אותן. לפלוטו ולי יש קופסאות, כי אנחנו הכי אוהבים קוביות. כמו קוביית המחמד שלי. אז בואו נציג אותן. בואו נציג אותן. הבאתי כדורים. אני אוהב כדורים. כמו כדור המחמד שלי. אז בואו נציג אותן. בואו נציג אותן. הבאתי את עוגות הגזר שלי. אני אוהבת פירמידות. כמו פירמידת המחמד שלי. אז בואו נציג אותן. בואו נציג אותן. הבאתי את הגרטלי הפרחים שלי. הצורה האהובה עליי היא גליל. כמו גליל המחמד שלי. אז בואו נציג אותן. בואו נציג אותן. או, אני אוהב חרוטים. אז הבאתי את קובעי המסיבות. אני מנחש, יש לך חרוט מחמד. כן! אז בואו נציג אותן.